פסוק י"ח. אם כן, אנחנו עכשיו מדברים על מלך צדקיהו, נכון? זה הנושא, המלך האחרון ממלכי יהודה עד שתחזור המלכות במהרה בימינו, אמן. המלך הזה, מלך צדקיהו, כתוב ככה פסוק י"ח: בן 21 שנה צדקיהו במולכו, ו-11 שנה מלך בירושלים, ושם אמו חמוטל בת ירמיהו מלבנה. זה באמת אותה אמא כמו שהאמא של יהואחז, הבן הראשון של יאשיהו שמלך אחריו. ועכשיו הבן האחרון של יאשיהו שבא למלוך אחרי יהויכין, גם הוא אמא שלו היא חמוטל. בת ירמיהו זה לא ירמיהו הנביא. כי ירמיהו הנביא היה מענתות, ופה כתוב שהוא מלבנה. לבנה כנראה זה עיר בצפון הארץ, אבל כמובן זה גם קשור לנביא ירמיהו בשם, לרמוז לנו שאנחנו פחות או יותר נמצאים בדבר דומה. ירמיהו זה ירום השם, שהשם ירים אותנו מן המצב הזה. זה, מה זה השם ירמיהו? שהשם ירים אותנו משם, מהמצב שאליו הגענו. הגענו למצב לא טוב. צפון הארץ היא בא? לבנה. המקום. מה? אז זה אומרים שאולי זה מקום שבגלית התחתון, מקום כזה. אז היו השורים, השרטים כבר לא שם. לא, אז היו, נשארו, כנראה נשארו כן שרידי השבטים. לבונה, קרוב. ראיתי מישהו שבא ואומר שזה יותר, לא ככה. מכל מקום, רבותיי, אז מה קורה עם אותו מלך? אותו מלך, נזכור על פי מה שכתוב בפסוק י"ז, ששמו לא היה צדקיהו בהתחלה, היה שם אחר: וימלך מלך בבל את מתניה דודו תחתיו, הדוד של יהויכין, כי הוא באמת יהויכין הבן של יהויקים. אז מתניה הוא הדוד, כי הוא בן של יאשיהו ולא הנכד של יאשיהו. וימלך מלך בבל את מתניה דודו תחתיו, ויסב את שמו צדקיהו. קראתי עכשיו פסוק י"ז, בסדר? עכשיו, למה אני חזרתי לפסוק י"ז? כדי להסביר את השם צדקיהו. אני רוצה להסביר את השם צדקיהו. מה ראה מלך בבל? להפוך את השם מתניה לצדקיהו. אומר רש"י: ויסב את שמו צדקיהו, יצדיק עליך את הדין אם תמרוד בי. אז מסתבר שבשם צדקיהו יש משמעות מאוד רצינית. מה המשמעות המאוד רצינית? שמלך בבל כבר ראה שרוצים למרוד בו, אז מה הוא עשה? הוא השביע את מתניה שהוא לא ימרוד בו, והשביע אותו בשם השם. מה? כדי שתהיה עדות לו ולכל העולם: אם תמרוד, הנה השם כבר מעיד על עונשך, אתה, השם הוא יהיה בינינו שופט, אני משביע אותך באלוקים שלך. לכן צדקיהו יצדיק. צדקיהו זה מלשון צדק, השם יעשה צדק אם אתה תמרוד בי.
אמר, הרי הוא ראה שכבר מרדו בו. אמר, אני רואה שהיהודים האלה אי אפשר לסמוך עליהם, אז אני אשביע אותו באלוקים שלו. בסדר? יופי. עכשיו, מה קרה? הוא מרד. פסוק יוטט, והיה שרה בעיני אדוני, ככל אשר עשה יהויקים, אומרים על צדקיהו, כי אלף אדוני הייתה בירושלים וביהודה עד ישליחו אותם מעל פניו, וימרות צדקיהו במלך בבל. זאת אומרת, מה שחשש מלך בבל, הדבר שממנו הוא חשש, קרה. אז מה צדקיהו עשה עם השבועה שהשביע אותו מלך בבל? הוא קיבל על עצמו? צדקיהו, אז מה הוא אמר? הוא אמר שאני... ברור שהוא נשבע. ברור. אם הוא לא היה נשבע הוא ירוד. אם הוא לא היה נשבע הוא לא היה נשאר. מה זאת אומרת? ברור שהוא נשבע. אז יש לנו עכשיו שאלה מאוד גדולה. מה מלך צדקיהו עשה עם השבועה שנשבע למלך בבל? זה מה אונס? אונס? אונס למרות? לא, לא. יכול לא למרות? לא, לא. הוא נשמע. אולי הוא נשבע כי הוא חייב, אחרת הוא ימות. עכשיו, עניין של המרד או לא מרד, זה כבר שאלה אחרת. הוא אולי חשב שנכון לעשות, למרות, ולכן מותר לעבור על שבועה. אני מכיר מישהו בתנ"ך שנשבע, ולמרות שאחר גילו שאלה שהייתה איתם השבועה שיקרו, הוא לא היה מוכן לעבור על ההתחייבות שלו. למי אני מתכוון? ישועה עם הגבעונים. ישועה עם הגבעונים. טעות, לא טעות, אבל זו עובדה. אתה רואה שלא כל אחד עושה אותו דבר. זאת שאלה רצינית, זו לא שאלה פשוטה בכלל. כן, אליהו. מה שווה השבועה שלו, אם כתוב פה ויעשה הרע בעיני השם. זאת אומרת, אם בעיני השם כבר הוא לא אכפת לו, מה בעיני אדם? אופי, טוב ששאלת. תסתכלו בבקשה במלבים. המלבים, מדובר במלבים בדף רש נון גימל. במלבים רש נון גימל. ואנחנו נסתכל מה אומר המלבים על פסוק יוטף, בדיוק על מה שאליהו שאל, והיה שרה. בסדר? מצאתם את המלבים? המלבים בצד שמאל באמצע העמודה. והיה שרה, חכמנו זיכרונם לברכה, קיבלו. אז קודם כל המלבים אומר לנו כאן שיש בזה מסורת של תורה שבעל פה. קיבלו, כי בפסוק, כמו שאליהו אמר, כתוב שהוא עשה את הרע. בסדר? אז לפי הפסוק הוא עשה את הרע. עכשיו באים חכמים ומשנים את התמונה. איך אתם משנים את התמונה? כתוב בפסוק שהוא עשה את הרע. אז אומר לנו המלבים, חכמנו זיכרונם לברכה קיבלו שצדקיהו היה צדיק, ולפי זה המילה השם צדקיהו יש לו שני פירושים, אחד שנתן לנו רש"י, השני הפוך, שהוא היה צדיק לפני יה, צדקי יה הוא. הוא היה מצדיק את השם. ודורו היו רשעים, כי בדברי הימים פירש, והיה שרה לא נכנע מלפני ירמיהו הנביא מפי השם. וגם במלך בבל, מלך בבל מרד, אשר השביעו באלוהים, גם כל שרי הכהנים והעם ירבו למול מעל,
ככל תועבות הגויים. מבואר שחטא צדקיהו היה מה שלא שמע לדברי נביא, ומה שעבר על השבועה לא זו לזה. רק הדור ההוא הם שירבו למעול מעל, ולפי זה מה שכתוב פה שעשה הרע ככל אשר עשה יהויקים. אבל יש לנו בעיה, כי אם אתה מסתכל בפסוק י' מה כתוב, והיה שרה בעיני השם ככל אשר עשה יהויקים, אז עכשיו יש לך בעיה, כי באים החכמים ואמרו לו, הוא לא עשה את הרע, הוא לא היה מלך מקולקל, הוא היה אדם דווקא מלך צדיק צדקיהו. אז הכתוב א', הוא עשה את הרע, נכון, הוא עשה את הרע במה? בשני דברים, הוא לא שמע לדברי הנביא והוא החליט למרוד במלך בבל, והוא מלך במלך בבל. אז מה זה ככל אשר עשה יהויקים? אומר לנו המלבים, היינו שגם יהויקים מרד בנבוכדנצר ולא שמע לדברי הנביא, והסיבה לזה היה כי על אף השם הייתה שכבר נחתם גזר דין בעבור אבונות הדור. כלומר, זה לא כמו שזה נראה, סיפור אחר לגמרי. פה נחזור על הסיפור. לפי רבותינו הסיפור מאוד שונה, צדקיהו היה צדיק טוב, והדור שלו היה מקולקל, ולא הקשיבו לדברי הנביאים שהיו מוכיחים אותם, והיו אומרים להם לחזור בתשובה, ואומרים להם רבותיי עוד מעט חורבן, וצדקיהו חזר להיות צדיק. אז מה הבעיה איתו? הבעיה איתו שהוא לא שמע לדברי הנביא. אתה צדיק ואתה לא שומע לדברי הנביא? חוץ מזה, אתה מורד במלך בבל ואתה לא רואה מה יהיה? מה, אתה לא, אתה אין לך יועצים שמסבירים לך שעכשיו בבל הוא החזק, הוא השליט החזק באזור, האימפריה ששולטת? מה קרה לך? הנביא יחזקאל, אגב, מוכיח, הנביא יחזקאל מוכיח הנביא יחזקאל, בוא תשמעו מה הוא אומר, שמה שקרה הוא שצדקיהו כדי למרוד במלך בבל, אתם יודעים מה הוא עשה? הוא הלך לכרות ברית עם מצרים, הוא חזר למצרים. זה התקפתו, אנחנו מכירים. ויהי דבר אדוני אליי לאמור, זה הנביא יחזקאל, אמור נא לבית אמרי, הלא ידעתם מה אלה, אמור נא, הנה אמור, הנה בא מלך בבל ירושלים, ויקח את מלכה ואת שריה ויבא אותם אליו בבלה, ויקח מזרע המלוכה ויכרות איתו ברית. על מי הוא דיבר קודם? על יהויקים. והוא לקח את יהויקים לבבל, אבל אחר כך הוא לקח מזרע המלוכה את מי? מתניה, שהוא צדקיה. ויכרות איתו ברית ויבא אותו בעלה, בעלה זה בשבוע שיש כללה, ואת אלי הארץ לקח להיות ממלכה שפלה לבלתי התנשא, אבל בתנאי שאתם לא תרימו ראש ולא תהיו תחת שלטון בבל, לשמור את בריתו לעמדה, לעמוד בברית, וימרוד בו לשלוח מלאכיו מצרים לתת לו סוסים ואמריו, היצלח, הימלט העושה אלה ואפר ברית ונמלט. מה אומר הנביא יחזקאל?
מה אתה עושה? מה אתה עושה? אתה לא רואה שעכשיו בבל היא למעלה, ואתה עדיין חושב שמצרים תעזור לך? הלכת לקרות ברית עם אני יודע מי, ואתה ייתנו לך סוסים וייתנו לך צבא ואתה תצליח למרות בבבל? מה קרה לך? הרי הנביא אמר לך שלא, אז למה כן? למה כן? אסביר לך למה כן. אומר רש"י פסוק כ', כי עליו הייתה לפיכר וימרות צדקיהו במלך בבל, נתן הקדוש ברוך הוא למרות בו כדי שיגלה. אני אגיד לך למה קורה דבר המוזר הזה, שצדקיהו שהוא צדיק, ואיך קורה לו דבר כזה מוזר ומשונה שהוא מחליט למרות במלך בבל למרות השבוע ולמרות שכולם יודעים שאין סיכון, כי הקדוש ברוך הוא נתן בליבו כדי שיפול וכדי שתתקיים הגזירה וכדי שמלכות יהודה תפסיד ומלך בבל יבוא ויכבוש את ירושלים. זה ההסבר. זה ההסבר. אם זה תוכנית שיפלו, למה שלח את הנביא? תוכנית מזמן. למה שלח את הנביא לבקש מהעם לחזור? אם זה התוכנית. מהעם לחזור? למה להחזיר את העם בתשובה? מה זאת אומרת? תגיד לי, יש זמן שעם ישראל פטור מלהיות נאמן לשם? בין בזה, להיות נאמן לשם זה לא רק כדי להינצל ממלך בבל או ממישהו אחר. להיות נאמן לשם זה דבר בפני עצמו, וגם בגלות צריכים להיות נאמנים לשם. ומי אומר שלא תתבטל הגזרה? אני לא יודע, אבל מה שלא יהיה ברור שזה תפקיד הנביאים. מה זאת אומרת? בזמנים הכי קשים, הכי קשים. מה, לא, החכמים לא היו מוכיחים את העם? היו אומרים, רב, כיוון שהמצב הוא כל כך קשה, אתם יודעים מה, תעשו מה שאתם רוצים. לא שמענו דבר כזה. חוץ מזה, יש עוד דבר אחד. גם אם נגיד שיש עכשיו גזירה, והגזירה לא יכולה להתבטל, לא צריכים להבטיח את החזרה? אין השלכה על מה שיקרה עם העם עכשיו לגבי האפשרות שגם אם יהיה חורבן העם יחזור חזרה לארצו? בוודאי שיש השלכה, יש השלכה מאוד גדולה. טוב, אם כן, בינתיים זה הסבר, קיבלנו הסבר למה המלך צדקיהו בכל זאת מרד, אבל עדיין לא לגמרי פתרנו את הבעיה. למה לא לגמרי פתרנו את הבעיה? כי עוד לא הסברנו למה הוא הפר את השבוע. אפשר להיות צדיק ולא לשמוע את המרתי? זאת שאלה מאוד גדולה. זה כן באמת, איך מצד אחד להגיד שהוא לא עשה את הרע בעיני השם, זאת אומרת באופן פרטי ואופן אישי, בעניין ההנהגה הוא לא שמע לנביא. אתה צודק, זה באמת קושיה מאוד גדולה. זאת קושיה מאוד גדולה, איך קרה כדבר הזה? אז אם אתם תתפלו, יש לנו הפתעה מאוד גדולה. דנים אותם לפי רוב, לא לפי, אם פעם אחת בן אדם מתעצבן, אני אגיד בן אדם עצבני, הוא לא בא לעצבני, פעם אחת הוא טעה. אז הוא צדיק, פעם הוא טעה. תראה, השאלה שלך, האמת, שאלו אותה כבר מזמן. שאלו אותה ביחס לשאול ושאלו אותה ביחס לדוד. אמרו, תראה, שאול פעם אחת עשה טעות. מה טעות? הוא לא נלחם בעמלק. עכשיו בא שמואל, אומר לו, זהו, גמרת, תחזיר את המפתחות. מה קרה? לא נלחמת בעמלק. אבל דוד, הוא עשה כמה דברים. אז מה קרה? אז יש סוגים שונים של טעויות. יש טעות הנקראת פטלית. טעות שבסדר, היא טעות, היא חמורה מאוד, היא אפשר לקבל על זה עונש, ודוד מצדיק עליו את הדין.
על העונשים שהוא מקבל, על הטעויות שהוא עשה. הוא מצדיק את הדין, תקבל ארבעתיים, אין, מצדיק. אבל הטעות היא לא פטלית, כי לא טעות בהנהגה. הטעות של שאול היא טעות בהנהגה. יש הבדל, כשמנהיג עושה טעות. כל מנהיג עושה טעויות. אני כבר אומר לכם, ערב הבחירות, תדעו לכם שכל המנהיגים עושים טעויות. עכשיו כולם מוצאים עכשיו את כל הפח, ומוצאים מן הפח את כל הדברים שזכו לפח. עכשיו, כי כמובן רוצים להוכיח שהוא הכי גרוע שבעולם, מעולם לא היה יותר גרוע ממנו. אבל השאלה היא לא אם עשה טעויות, אלא מה הטעויות שנעשו. כי הטעויות, יש טעות ויש טעות. יש טעות בהנהגה. אם אדם עושה טעות בהנהגה, כל העם משלם והמחיר הוא כבד ביותר. יכול להיות שאתה צדיק, שאול היה צדיק אגב. שאול היה סופר צדיק, הוא לא היה צדיק, הוא היה סופר צדיק. אבל הוא עשה טעויות. הוא עשה טעות בהנהגה. נכון, זה נקרא טעות בהנהגה. למה? כי מצד הסדר של המלכות, הוא היה צריך לעשות את העבודה הזאת, ואם לא, זה יתגלגל עכשיו לדורות. אז יש הבדל מאוד גדול. יכול להיות שצדקיהו לא עשה את הרע בעיני השם, אומרים לנו רבותינו, באופן אישי. אבל מה קורה לו עכשיו עם בלך בבל? מה אתה... כן. לפי הסיפור הזה, אני רואה פה שהנביא חזקיאל אומר לחזקיהו, מה אתה מחפש לפני האימפריה הזאת? זאת אומרת, לפי מה שאני מבין, יש מצבים שצריך להיות פרגמטי. זאת אומרת, צריך לשקול את המצב ולא ללכת אחוש קוד קדימה אפילו לאיבוד. עכשיו זה בדיוק מה שנראה עכשיו בבחירות שלנו. יש לנו אנשים שאומרים צריך להיות פרגמטיים. זאת אומרת, העולם כולו נגדנו ואנחנו לא יכולים להיות צודקים לפני כל העולם. אי אפשר. 180 במדינות שאומרים שאנחנו צריכים להיות פרגמטיים. ויש אנשים אומרים לא, הולכים עד הסוף. עכשיו שאני צריך לבחור מה אני עושה? אנחנו לומדים פה ואנחנו קשורים לאידאל של הקדוש ברוך הוא. עכשיו יש מצב ככה שעכשיו העולם, כל העולם גדול, מה אנחנו עושים? ממשיכים בדרך הזאת או פרגמטים? זאת אומרת, מסתדרים עם כרגע מה שיש. טוב, אנחנו אולי נגיד אותם מעט, נראה אם אין לנו זמן לדבר על הנושא הזה. לא, הרצון, אני רואה פה שהנביא הוא לא, הרצון של אליהו להגיד, תשמע, בשביל מה אנחנו לומדים תנ"ך? אנחנו לומדים תנ"ך כדי להסיק מסקנות, כדי להפיק לקחים, כדי להגיע להבנת האמת. אז אחד מן הדברים הכי קשים בתורה זה להקיש דבר לדבר. זאת אומרת, להגיד, אם ככה, אז ככה. לא, אתה צריך קודם כל לוודא, להיות בטוח. לא, אני נותן לך תשובה עכשיו. אני לא מסוגל. אני נותן לך תשובה. צריך לוודא שאנחנו מדברים על דבר דומה. כי אם אתה מקיש מדבר אחד לדבר השני, וזה לא דומה, אז הטעות היא חמורה ביותר. כן, למשל, פה אנחנו בזמן חורבן, עכשיו בימינו אנחנו בזמן גאולה. יכול להיות שיש קצת הבדל על זמן חורבן וזמן גאולה. שתיים, המלך פה בדבר הזה יוצא דבר מאוד מעניין, אליהו, תשים לב. המלך לא פרגמטי והנביא פרגמטי. אני חושב שבדרך כלל זה מצב הפוך, שהפרגמטי זה המנהיג המדיני, כי הוא אומר, חבר'ה, אין מה לעשות, זה המצב, אני רוצה להגיד לכם, יש לחצים, יש לנו בעיות, יש בעיות, זה בעיה ביטחונית, כלכלית, כלכלית ביטחונית. פתאום אתה מוצא פה מצב הפוך,
אז קרה לנו משהו מעניין פה בסיפור הזה. כלומר, כשאתה רוצה ללמוד, חייבים לנתח את הדברים עד סופם. כי אחרת, וזה אגב קורה, אנשים עושים טעויות, אומרים, דוי, תראה מה שקרה. מתי קרה? אתה מדבר על מתי קרה. קרה, זה היו תנאים שונים לחלוטין. למשל, בן גוריון, האם הוא היה פרגמטי? אז כדאי שתלמדו את ההיסטוריה של בן גוריון, כי זו שאלה מעניינת. האם בן גוריון, למשל, אני מדבר על הזמנים שלנו, האם הוא היה אדם פרגמטי? למשל, אני רוצה להגיד לכם שכשבן גוריון החליט להכריז על הקמת מדינת ישראל, ראשי הצבא אמרו לו משוגע. אוקיי, האמריקאים אמרו לו משוגע. אז אומרים לי אני משוגע, מה זה משנה? נקים מדינה. טוב, אבל עכשיו בוא נחזור רגע לצדקיהו. רבותיי, יש דבר מאוד מאוד מעניין בגמרא במסכת נדרים, וגם נמצא במדרש, על סיפור מזעזע ביותר, שאולי בעזרת הסיפור הזה קצת נבין איך יכול להיות שמלך שהוא לא רשע אלא הוא צדיק לפי רבותינו, בכל זאת מחליט להפר את השבועה ולעבור גם על דברי הנביא. אז אם אתם רואים בדף שחילקתי לכם, בצד ימין כתוב דברי חכמים וחידותם. האם מצאתם? יופי, נקרא. וגם במלך נבוכדנצר מרד אשר השביעו באלוקים. זה מה שלמדנו מתוך ספר דברי הימים, שהוא מרד במלך נבוכדנצר שהשביע אותו באלוקים. מהי מרדותי? מה עוד מעט נראה את התרגום. אשכחה, קודם כל נקרא את זה בלשון הגמרא, אשכחה צדקיה לנבוכדנצר דאבה כאכיל ארנבה חיה. אמר לה, השתבה לי דלה מגלית אילווה ולה טיפוק מילתה. השתבה לסוף אבה כמצטער צדקיהו בגופה השתיל השבועתה ואמר. תרגום, סיפור מפחיד. מה הסיפור? מצאו צדקיהו לנבוכד נצר אוכל ארנבת חיה. שנדע אם יש לנו עסק. אמר לו נבוכד נצר, כלומר כנראה שצדקיהו נכנס בדיוק בזמן שנבוכד נצר גומר ארוחת בוקר או ארוחת צהריים, אני לא יודע באיזה ארוחה הוא אוכל לו ארנבת חיה, ותפס אותו ככה באמצע על חם. אז נבוכדנצר הבין שהוא בצרות, כי עוד מעט זה יהיה בתקשורת. אז הוא אמר לו, תשבע לי שלא תגלה עליי ולא תוציא את הדבר החוצה, תשבע לי. נשבע לו, כי אמר אין לי ברירה, מה אני אעשה, הוא מלך בבל, לא נעים, הוא נאמבר 1. אמר, למה אמרתי את זה באנגלית? מה אמרתי נאמבר 1? הוא נאמבר 1. אז אחרי שהוא נשבע, הוא כל הזמן חשב על זה, והוא אמר, מה עשיתי? מה אני הולך להישבע? הרשע הזה, המושחת הזה, המנובל הזה, הוא ישלוט עלינו. מה הוא עשה? הצטער על כך, נשאל לסנהדרין ויתירו. עכשיו המלך הזה הוא ירא אלוקים, הוא יודע שאם אתה נודר ואתה עושה שבועה, אתה לא יכול סתם להפר את השבועה. אתה לא יכול, אתה צריך התרת נדרים או התרת שבוע. אז הוא הלך לחכמי הסנהדרין, אמר להם, רבותיי בואו נספר לכם סיפור. אז אמרו לו חכמים, מה קרה? אמרו, זה העניין.
אני נשבעתי למלך בבל שאני לא אמרוד בו ואני לא אגלה לאף אחד את מה שהוא עשה. אני לא מסוגל לחיות עם זה. על השבוע אני לא יכול להישאר עם השבוע הזה. איך המנובל הזה הוא שולט עלינו. התירו לו את הנדר. עכשיו, יש מחלוקת גדולה בין רבותינו, האם על פי ההלכה חכמי הסנהדרין יכלו להתיר לו את השבוע. יש מחלוקת. זה לא מוסכם על כולם שהסנהדרין יכלו להתיר שבוע כזאת, סוג כזה של שבוע שאת המלך אתה נשבע למלך. אני לא נכנס עכשיו לשיקולים ההלכתיים, כי אגב צריכים לדעת בניגוד למה שחושבים, לא כל נדר ולא כל שבוע אפשר להתיר. אנשים חושבים, התרת נדרים, הכל מסודר. לא נכון, כי לא כל נדר ולא כל שבוע אפשר להתיר. אז מכל מקום, התירו לו. הלך לגילה. הוא הלך וסיפר. מה אכפת לו לשמוע לעשות את זה? מי? נבואת נצח? מה אכפת לתקיהו לשמוע לעשות את זה שהוא אכל המגור? אוקיי, יופי. שלום, שלום שואל טוב. שלום שואל שאלה מעניינת. מה קרה? מה אתה כזה סוד כזה? אתה יודע מה? אתה תספר את הסוד. ראית אותו אוכל ארנבת חיה? אתה חייב לגלות את זה? אתה חייב עכשיו ללכת לספר את זה? אתה יודע איזה צרות עכשיו? כי מה יקרה? כי מה יקרה? יקרה דבר מאוד פשוט, שבאותו רגע שמלך בבל ישמע שצדקיהו מגלה את הסוד, אומר, אמרנו בטלפון שאתה לא ספר, מה אתה עושה? וכמובן הוא נורא התבייש מזה, ונורא התבזה מזה, מן הדבר הזה. אבל יש עוד סיפור שמופיע במדרש תנחומה. זה בדף הבא. תסתכלו. במדרש תנחומה יש עוד סיפור. כך פירשו חכמים את דבריהם. הכניס לפניו, לפני צדקיהו, בשר שהבהב. ראה לנבוכנצר אוכל ורירו יורד על זקנו. כלומר, נבוכנצר הייתה לו תאווה כל כך גדולה של אכילה ולאכול כל מה שבא, בשר שבקושי, זה היה בשר חי שבקושי שם אותו ככה על האש, כן? והוא, נבוכנצר, רק רואה את הבשר, הוא כולו ככה נוזל. חיה. והיה צדקיהו מביט בו ותמה ואומר, לזה כל העולם משתעבדין. עכשיו מה מתברר? שצדקיהו הוא לא יכול היה, הייתה לו בעיה, איך נקרא לזה? מצפונית. מה? מצפונית. זאת אומרת, איך אני אתן שאדם מנובל כזה, מושחת כזה, אגב זה לא הדבר היחיד, היו עוד כמה סיפורים עם נבוכנצר, חיית אדם, פרא אדם, מושחת, מקולקל בכל קנה מידה, אני אתן לו למלוך על העולם? אז צדקיהו לא היה מסוגל לשאת את המחשבה. הוא אומר, אני לא יכול לחשוב, אז אני אספר סיפורים שידעו לפחות מי זה הנבוכנצר שהולך לשלוט עלינו, שמבקש להטיל עלינו. אנחנו עובדי השם, והקדוש ברוך הוא אומר עלינו לצדך עליון על כל גוי הארץ, ומי הולך להיות בעל הבית עלינו? מושחת, מקולקל. מה זה? אני לא מסוגל. חייבים לחשוף את העניין הזה. אבל הייתה בעיה. מה הבעיה? א', אומר לנו אלי, הקדוש ברוך הוא החליט שזהו. זה דבר ראשון.
דבר שני, וזה לא ימנע שהוא יהיה בעל הבית. דבר שני, כדי לטעון טענה מוסרית מצפונית, חייבים להיות נקיים. כי אם אתה לא נקי ואתה בא לטעון טענה מצפונית מוסרית כלפי מישהו, נכון שאתה לא במדרגה הזאת, אבל יחזירו לך, אין בחירות. טוב, זאת אומרת, אם אתה מתחיל, אז לא, אז עושים את הדין, עושים את החשבון. אז הקדוש ברוך הוא בא לצדקיהו, אומר לו, נכון, אתה צודק, הוא באמת רשע מרושע. ואגב, כשהקדוש ברוך הוא מוסר את ישראל, הוא לא מוסר את ישראל ביד אנשים שקיבלו פרס נובל למוסר. אין פרס נובל כזה. עוד לא. לא, לא, אין. עוד לא. לא, זה בכוונה. לא יהיה. לא יהיה. קוראים להיפך, יש כן. ההיפך יש, קוראים לו פרס נובל לשלום. זה ההיפך. זה ההיפך. זאת אומרת, יש הפוך. אולי דוד אומר שלעתיד לבוא, בעזרת השם, העולם יתוקן ויהיה דבר כזה. אז יכול להיות, בעזרת השם, אנחנו מאוד מקווים ומאוד מצפים שזה יתהפך לטובה. מכל מקום, אתם מבינים? אז הקדוש ברוך הוא אומר, נכון, אתה צודק, הוא רשע, והוא מה שאתה רוצה. אבל מה קורה עם הדור שלך? מה קורה עם הדור שלך? זה, אתם יודעים שזה אגדה על החורבן. שרבן יוחנן בן זכאי עלה ברחובות ירושלים בזמן המצור של הרומאים, והוא ראה שמה אישה אחת שהייתה ערומה, כי כבר לא היו לה בגדים מסכנה, היא כיסתה את עצמה עם השערות שלה, והיא הייתה מנסה לקחת חיטה, אוכל, שעורה מתוך הצועה של החמור. אז רבי יוחנן זה היה עם התלמיד שלו, הוא עבר לידה, היא עצרה אותו, היא אמרה לו, רבי, כן, אתה זוכר? לא. אתה חיתנת אותי. מה? כן. הכתובה שלי הייתה 1,000 אלפי דינרי זהב. אז אמר רבן יוחנן לתלמידיו, אשריכם ישראל, כשאתם למעלה אין למעלה מכם, כשאתם למטה אין למטה מכם, אתם לא בינונים. תסתכל, אותה בת, היא הייתה הבת של נדימון בן גוריון, שהכתובה שלה זה היה מיליון מטבעות זהב, נראה לי שזה לא מעט כסף, ועכשיו היא צריכה לחפש אוכל בצורה של החמור, בגללי החמור. זאת אומרת, כשהקדוש ברוך הוא מוסר את ישראל חס ושלום ביד האויב, הוא מוסר אותו באויב הכי שפל, ביד האויב הכי שפל, לא האויב הכי גבוה. למה? כי זהו, אנחנו לא אנחנו לא באמצע, אנחנו או למעלה או מעל כולם או למעלה. אז אומר לו, אז הקדוש ברוך הוא אומר לצדקיהו דרך הנביא, הוא אומר לו, נכון, אתה צודק, אבל סליחה, מה קורה עם הדור פה? מה קורה עם האנשים פה שכבר אני שולח נביאים, אני לא יודע כמה מאות שנים, כדי להחזיר אותם בתשובה, והם לא מוכנים לחזור בתשובה? אז לכן אתה בא ואתה רוצה לטעון שהנבוכדנצר הזה הוא רשע, מרושע ומקולקל, נכון? כי אני מביא מלך כזה על דור שקלקל את מסיו וקלקל את דרכיו. אתה צודק בעיקרון, אבל במקרה הזה זה לא עובד. למה? כי אני ניסיתי להחזיר אתכם בתשובה ושלחתי נביאים אחרי נביאים ואתם לא הקשבתם. אז מה אתה עכשיו בא? ברור, אני לא אמסור אתכם ביד מישהו שהוא אציל וצדיק וחכם, לא, כי הוא לא יעשה דבר כזה. צריכים, כדי לשבט את ישראל צריכים פרו, צריכים נבוכדנצר, צריכים אנטיוכוס המשוגע,
צריכים טיטוס המושחת, צריכים אנשים מקולקלים מאוד, כי אחרת הם לא ישלטו על ישראל. כדי לשלוט על ישראל הם צריכים להיות ההפך מישראל. ככה זה עובד העיקרון. כדי לשלוט על ישראל הם צריכים להיות ההפך. לכן הקדוש ברוך הוא אומר, כן, אבל אתה, זה לא, אתה לא יכול לעשות את הדבר הזה, כי זה לא יעזור. או צריך לנו את אחשוורוש, עוד מעט נראה איזה מלך זה היה אחשוורוש. בדיוק. אנחנו בעזרת השם נהיה כוכבים. אמן. שבוע טוב וחנוכה שמח. רבותיי, מחר, מחרתיים, אין שיעורים. אנחנו מחדשים את השיעורים ביום, יומיים נותנים להיות עם הילדים. ביום